שמעתי על אורן זריף דרך האינטרנט, דרך האנשים, דרך העיתון. הגעתי אליו והיה לי כאבים בברך, עשיתי שתי טיפולים וזה באמת עזר. נעלמו לי כאבים והנה עכשיו אני יכול ללכת רגיל, בלי צויעות, בלי כלום. ואחלה. הסיפור הוא מדהים ואני מבקש גם את האישור להשתמש בחומר המצולם למקומות שנצטרך. תודה רבה. בבקשה.